בית חולים רפאל הוא בית החולים הכי מתקדם במדינת ישראל. בית החולים תוכנן במשך 3 שנים, כאשר הוויז'ן שלנו היה לשים בעצם את המטופל במרכז. בית חולים מאובזר בכל הטכנולוגיות הכי מתקדמות בעולם, בנושא של רובוטיקה, בנינו פה מערכות ותפיסה איך להוריד את הזיהומים לרף המינימלי ביותר, וכמובן כל החדרים שלנו, חדרים עם הטכנולוגיות הכי מתקדמות מבחינת שליטה ובקרה, כל השילוב של טכנולוגיה, שירות, נראות, שהיא מאוד מאוד חשובה, גורמת לכך שסביבות הרצון של המטופלים הרבה הרבה יותר גבוהה, וההחלמה שלהם מניתוחים הרבה יותר מהירה. בית חולים הוא עסק שעובד 24/7. אחד הדברים הכי חשובים בו זה רציפות של כל התהליכים בבית החולים. אנחנו חייבים לדעת בכל שנייה מה קורה בבית החולים. ואנחנו בעצם רצינו פתרון הוליסטי לכל העניין הזה. מצאנו בפתרון של שניידר אלקטריק, פתרון שיוכל באמת לשים אותנו איפה שאנחנו רוצים להיות מבחינת בית החולים. כל תשתיות האנרגיה שלנו בעצם מחוברות לפלטפורמת אקוסטרקצ'ר למערכות בריאות. גם ייעול תהליכים, גם חיסכון בתהליכים האלה של אנרגיה, כמו מערכת בקרת מבנה מתקדמת ביותר, מערכות מתח גבוה, לוחות חשמל חכמים, ושילוב של ניהול אנרגיה מתקדם, מערכות בקרת תאורה KNX, מערכות בקרת טמפרטורה בחדרים, הכל מבוקר ומפוקח ברמה באמת של מנורה. נותן לנו המון רוגע להבין בכל דקה איפה אנחנו נמצאים, ושמנו לעינינו בעצם את המטרה להגיע לחיסכון של 10% בתצרוכת האנרגיה של בית החולים. אנחנו נמצאים שם. שניידר אלקטריק יהיו איתנו מההתחלה. לבנות בית חולים לא תהליך פשוט, ואין ספק שהתרומה של שניידר אלקטריק להצלחת הפרויקט הייתה תרומה משמעותית ביותר. הפתרון הזה שם את בית החולים גם ברמה הטכנולוגית, גם ברמה התשתיתית, בסטנדרטים הכי גבוהים שיש בעולם היום.